בואו נדבר על התחקיר הזה של הצינור על התמכרות לאטנט. חשוב לנו להגיד שהתמכרות, כל התמכרות, היא דבר מאוד מסוכן, ולכן חשוב להסתכל על התמכרויות כמשהו מאוד רציני. לכן מאכזב לראות שתחקיר שמדבר על תופעה כל כך חשובה נעשה בדרך כל כך חובבנית ולא מקצועית. ובדיוק מאותן הסיבות אנחנו לא נדבר על המלאכים שמופיעים בכתבה שעוזרים לאנשים להיגמל מהתמכרויות. כי גם אם אנחנו לא מסכימים איתם, הם עושים עבודת קודש. עכשיו נצפה בחלקים נבחרים מהתחקיר ביחד, ואל דאגה, הבאתי איתי חברים. היא מכורה לאטנט. בוא נגיד שאיך שאני רואה את זה, היא כבר לא אותו בן אדם. נהייתה אימפולסיבית, מדברת הרבה, כבר לא מצליחה לטפל בילדה כמו שצריך. מה שתואר פה אלה מאפיינים של מטופלים עם הפרעת קשב, שלפעמים נעזרים בטיפולים תרופתיים כמו אטנט על מנת למתן את האימפולסיביות. כמה המרשם וכמה את לוקחת בבקשה? 60 מיליגרם ביום, ואני הגעתי לקחת כבר 350 מיליגרם. ביום. אוקיי, חשוב לדעת שהמינון היומי המקסימלי שאושר לאטנט הוא 60 מיליגרם. במקרים חריגים אנחנו יכולים להגיע גם ל-80 מיליגרם ביום, אבל זה מצריך מרשם מיוחד, טופס 155. לקחת כמעט פי 6 מהמינון המקסימלי של תרופה מראה שהשימוש נעשה באופן לא חוקי, ולא נראה לי שהיה פה מרשם רופא. הבעיה שהרופא, אתה יודע, ביד קלה נתן לה את זה. להאשים רופא שנתן מרשם ביד קלה, ללא יכולת לתת לו, לרופא, להגן על עצמו, ומבלי לתת לצופה את כל התמונה המלאה, זה לא תחקיר עיתונאי, זו מניפולציה זולה. עיתונות, להזכירכם, צריכה להיות הוגנת לשני הצדדים. בחיים לא חשבתי שאני אדבר על זה ברשתות חברתיות, זה הנושא, בין הנושאים הכי רגישים שלי. בתור מכור נקי לקנאביס, אני חושב שזה קריטי לדבר על תופעת ההתמכרויות, אבל יש דרך לעשות את זה. הייתה לא הובחנה מעולם בהפרעת קשב. פה אנחנו רואים את הבעיה העיקרית. אטנט היא תרופה שנועדה לטפל במצב נוירולוגי התפתחותי, וללא אבחון ראוי, השימוש בתרופה יכול להיות מאוד מסוכן. התחלתי עבודה חדשה ורציתי להיות מרוכזת. בתור מתמודד עם הפרעת קשב, חשוב לי להדגיש שעל אף השם המטעה שלה, הפרעת קשב היא לא קושי בריכוז, אלא קושי בוויסות. רציתי באמת להיות מטורפת, ולקחתי כדור פעם ראשונה. והרגשתי שאני על גג העולם. אטנט או אדרל פועל על ידי הגדלת כמות הנוירוטרנסמיטרים, חומרים כימיים כמו דופמין ונורדרנלין, שבעצם מעלים לנו את המיקוד והערנות. ולא רק שהוא דוחף יותר מהם החוצה, הוא גם מונע את המנגנון חזרה שלהם פנימה לתוך התא, מה שנקרא re-uptake. ראיתי סרטונים בטיקטוק שמנרמלים את הכדור הזה. לנרמל כדור זו אמירה קצת קשה ומאוד לא מדויקת. במשך שנים אנשים עם הפרעת קשב הסתובבו עם תחושת בושה והרגישו צורך להסתיר את ההפרעה שלהם. הנרמול הוא לא על תרופה, אלא על זה שזה בסדר לחיות עם מוח שונה. אנשים עם הפרעה נוירולוגית לעתים צריכים טיפול תרופתי, כמו שאנשים שמתמודדים עם דיכאון צריכים לפעמים טיפול תרופתי. ולא מתמכרים לכדור הזה, אבל בסדר, יש עובדות. אפשר להתמכר לאטנט כמו שאפשר להתמכר לאלכוהול, סמים, מין וספורט, ולכן ללא פיקוח רפואי אסור לקחת את התרופה הזאת. והעובדה היא שהצינור הציגו פה אנשים ללא מצב רפואי שהשתמשו שימוש מוגזם בתרופה שלא מיועדת להם והתמכרו אליה, ועל הדרך הוסיפו מוזיקה מרגשת ברקע. טוב, תראו, אין מה להציג פה את המשך התחקיר, אבל זה הקו שלו. באמת, לכו צפו בו. מה שלי הכי הפריע זה שבצינור אמרו שהתרופה הפכה להיות סם ממכר וממוסד. הנה, זה כתוב כאן. אבל אף אחד מהמוראיינים בתחקיר הזה לא לקח את התרופה בפיקוח. אז מה ממוסד פה? להפך, מטה-אנליזה שכללה 15 מחקרי אורך לא הראתה שטיפול בסטימולנטים בילדות מעלה את הסיכון להתמכרויות. לכן, בשונה ממה שניתן בתחקיר, תחת מרשם ופיקוח, אין עדות שטיפול תרופתי בהפרעות משפיע על הסיכון העתידי להתמכרות כלשהי. אבל אם אנחנו כבר מדברים על התמכרויות, אני רוצה להעלות נקודה אישית. אני מכור לקנאביס, וברגע שאני אומר את המילים האלו, אני נקי מההתמכרות שלי כבר 4 שנים ו6 חודשים. ולא חששתי מקנאביס. רציתי ליהנות. ואחת הסיבות שלא חששתי היא כי נרמלו את השימוש בקנאביס בפריים טיים. ואחד מהתומכים הכי גדולים בנרמול ובלגליזציה של קנאביס הוא לא אחר מגיש הצינור, גיא לרר. אז גיא, אני באמת פונה פה אליך באופן אישי. האם קנאביס זה לא ממכר אם צורכים אותו באופן מוגזם ולא מפוקח? אני יודע להגיד שכן. זה לא רק אני, גם המדע יודע להגיד את זה. סקירת ספרות שבחנה מחקרים על תלות בקנאביס גילתה שאחד מתוך 10 משתמשי פנאי יפתחו תלות. וכשאנחנו מדברים על צריכה יומיומית, זה 1 מתוך 5. אז גיא, עם יד על הלב, איפה עובר הגבול? ואיפה משרד הבריאות?
בירושלים. אוקיי, זה הפיקוח על מתן תרופות להפרעת קשב. 1. התרופה נעולה בכספת. 2. מי שלוקח את המרשם חייב לחתום על הצהרה. 3. אי אפשר לקחת מרשם עבור מישהו אחר אלא בהצגת ייפוי כוח חתום. 4. אי אפשר להפיק מרשם לתקופה של יותר מ3 חודשים קדימה. ו5. אי אפשר לממש מרשם בטווח של פחות מ30 ימים קלנדריים. כל זה נועד כדי לצמצם את הסיכון בשימוש יתר. אז אי אפשר להגיד שאין פיקוח. מה שאתם ראיתם פה זה לא תחקיר רציני, לפחות לא לדעתנו הצנועה. מדובר בניסיון לייצר באז. והתמכרויות הן מצבים רציניים שמחייבים תחקירים רציניים יותר מלהביא מישהי שלוקחת תרופה למצב שהיא לא הובחנה בו במינון כפול מהמינון המקסימלי המותר. בתור רופאה נוירולוגית אני מבקשת מכם, אל תיקחו על דעת עצמכם טיפולים להפרעת קשב או סטימולנטים בלי שראיתם רופא שהוסמך לכך. ואם אתם מתמודדים עם התמכרות, תפנו לעזרה. אתם לא לבד. ותעקבו אחרינו לעוד תוכן מבוסס.